בא לי לתת לך איזושהי מתנה. גם תרשמי או לא תרשמי. תעצמי את העיניים, שימי יד על הלב ותרגישי. תרגישי את מה שעולה לך. תחשבי על אותה אמא שאת נוכחת, אוהבת את עצמך. קודם את עצמך. קודם לאהוב את עצמנו. להרגיש שאנחנו, מגיע לנו לחיות חיים, שאנחנו יודעות בדיוק מה קורה. יודעות בדיוק איך לפעול. יודעות גם כן להרפות. יודעות לומר לילד שלנו, סליחה, לא התכוונתי. בוא נדבר על מה שקרה. אני יודעת לומר לו, תקשיב, אני אנושית, אני בן אדם, אני בת אדם. אז קרה שצעקתי ואני מתנצלת. בוא נלמד מה קרה פה. בוא נדבר על מה שקרה פה. תודי לעצמך על הזכות להיות אימא, שנותנת לילד שלה מתנה, לראות אימא, שגם מתנצלת וסולחת לעצמה. זו מתנה מדהימה. תודה לעצמך.